ביחס. חיים של אימא. אני לא ידעתי שפתחת את ההמצאה. אמרתי לך, הרבה פעמים אני פתחת את ההמצאה. איפה ניתאי צ'וק? ניתאי, בוא איתי, זה הבן שלי. הלאה. מכירה את הבן הגבר-גבר שלי? כן, אבל אני מאיזה גרועה בסלפי. אני אשאל את אימא כמה שאלות קשות, אבל אתה לא תכעס. אני לא כועס אף פעם. קח את שכר החיילים. בסדר, יושב כאן הבן שלי. הוא היה חייל בתקופה הזו. חודש אחד הוא קיבל 960 שקלים, חודש אחר כך כבר 1,670. הוא שמח, היה מאושר, גם כל החברים שלו. לגבי מירי רגב, אני לא מאשימה את הליכוד. גם אני הייתי מחביאה אותה, ולא בגלל המוצא שלה או בגלל שהיא אישה, אלא בגלל האמירות המביכות שלה, ההתבטאויות המביכות שלה. תודה רבה, שהייתי כאן. תודה רבה. השרה יפעת שאשא ביטון מכולנו מתייחסת לקמפיין הליכוד ואומרת, גם אני הייתי מחביאה את השרה מירי רגב. הבן של מסתכלים עליך בצורה שונה קודם כל. זה לא כמו בן אדם רגיל שבוחנים אותו באמת לפי מישהו ומה. אני הבן הבכור כמובן. רוב ההשקעה הלך עליי, זה לא שקר. אמא שלי בן אדם מאוד רגיש. כל מה שהיא רצתה בחיים, היא הייתה מאוד מאוד חדורה לעשות את זה, אם זה התואר והדוקטורט. הדעות שלי הן טיפה קשות לה. לי אישית. יש בעיה די גדולה עם השמאל. מאוחזרת מהביטחון במדינה. מפלגת כולנו מתעסקת מאוד בכלכלה ולא בביטחון. אני לא רואה את עצמי עוד כמה שנים עם דירה בכל זאת. אם לא יקרה פה איזה שינוי מאוד מאוד משמעותי ודרמטי. אנחנו הגענו לנתב"ג. תרגיש כמו בבית. כן, צרפת. איזה מלכה. גדולה, בהצלחה, לנו, יאללה. בוקר טוב, זה הנוף שיש לי מהחדר. איזה כיף, הכל לבן, ירד שלג כל הלילה. זה פתאום מוזר שבוע, כן, שאני מתנתק לגמרי. האמת שאמא עכשיו נכנסה לתקופה מאוד אינטנסיבית. אבל החופשה הזאת, זה אין סיכוי שזה לא קורה, זה משהו שהוא מאסט. חופש אדיר, הייתי חייב את זה כבר. בוקר טוב. היי, אמא. חקי, אתה לא רוצה קצת ירק בפנים? שיהיה לך מעניין? ככה הוא מכין בוהריים, ידיים בכיסים. אני אסור לי לגעת. אני יושב, מסתכל. ניתקי, זה שלך הקפה פה? כן. אז למה הוא פה? כשהיינו בשבת התרבות באקו, אני כל הזמן חשבתי על זה שאיך אני גוררת אותך עכשיו, כל הדבר הזה וזה, יצאת מבסוט. איך שעלית, כולם כזה נמתחו, מי שלא עניין אותו מההתחלה, שמאלנים וכאלה, פשוט קמו ויצאו מהאולם. אמרתי, אני באה איתך עוד פעם, אבל כבר הייתי, אז כשאני הייתי בבאר שבע, אתה גלשת לך בסקי. הסקי דוחה שבת. חושב על זה, על אחוז החסימה? לא, האמת שאף אחד לא דיבר איתי על אחוז החסימה עד עכשיו. מבחינת כולם הצהרה גם בקדנציה הבאה. אם לא, אם לא, עד כרגע לא תהיי בכנסת. בזיכרון כבר לא יהיה לך מה לעשות. לטקסס אנחנו יכולים להתקדם. עשר מה לעשות. תחשבי על דק, מיטות שיזוף כאלה בחוץ, סלון כזה נחמד, בצורת רש, סוס לבן, סוס שחור, דשא טיפה גבוה שמחסה להם את הרגליים כזה. ארוחת בוקר, ניתאי, כי זה לא לילה. זה מה שאני צריך. בדרך הכל בארץ. בסוף אי אפשר מלאים, אבל אין לו אישור יציאה מהארץ. הוא שאל מה יהיה אחרי הבחירות. אנחנו לא נזוז מכאן. הולך להיות טוב, תמיד יהיה טוב. אחרי הבחירות, לפני הבחירות. טוב זה בטוח. תמיד יהיה טוב. אני הולך לישון איזה שבועיים, נראה לי. אני הייתי רוצה שתהיי שרת החינוך. זה משהו מעל שרת החינוך. איזה שביבי לא ישמע אותך. אני בדרך לפגוש את חברים שלי בזיגל. על הכיף לראות אותם, לא ראיתי אותם הרבה זמן. איך היום, חברים?
אני לא יודע מי זאת אמא שלו, אתם יודעים? אני היחיד. אני יודע רק מי זה ביבי וזהו. מה התיק שלה? שיקוי ובינוי? שיקוי ובינוי. שיקון ודיור. ראית? עכשיו ברדיו. מה ילתה עליה? זה לא ראיתי שפרסמו. מה ילתה עליה? שרת הבינוי והשיקון, אם הייתי בליכוד, גם הייתי מחביאה את מירי רגב. יפעת שאשא ביטון. בחיים לא ישבנו, דיברנו על פוליטיקה, זה... הכי לא... במי מה שלך תומכת? מה זה תומכת, אחי? במפלגה, בכולנו. מה זה כולם? אז למי מצביע? אני מצביע לגנץ. והרמטכ"ל דוב, הוא דואג לחיילים, וזה מה שצריך. מה, אתה דפוק? אחי, עכשיו העלו את המשכורות, זה כך לא נעלה את המשכורות. אז אני אבחר בכחלון. מרור שאתה צריך לבחור בכחלון, אחי. אני אצביע בשביל ניתן. הנה, הוא השיג עוד שלושה.